הפרויקט החינוכי של איגודן בשיתוף המועצה לישראל יפה מתקיים כבר כ5 שנים. הפעם השתתפו בחידון הידע 16 בתי ספר תלמודי תורה מאזור גוש דן. השאלות הורכבו מקליפים ותמונות אודות החומר שלמדו התלמידים במהלך השנה בנושא מחזור מים וטיהור שפכים, לצד שאלות בנושאים תורניים הקשורים לאיכות הסביבה. אמר הרב קטינה, אין הגשמים נעצרים אלא בשביל ביטול תפילה, ביטול תורה או ברכות. 2 ו3. הם אומרים שביטול תורה עוצר גשמים. זה נכון! ואנחנו ממשיכים לשאלה הבאה, לאזור הגשום ביותר על פני הכדור שלנו. האם זה הקוטב הצפוני קו המשווה או יבשת אירופה? 3, 2, 1. כיף גדול לראות אתכם כאן, מרשים, אתם מפגינים ידע, אתם נהנים, זה מאוד חשוב לנו. אנחנו שמחים מאוד שהתוכנית הזאת היפה שמתקיימת בתלמודי התורה מסתיימת באירוע כל כך חגיגי ומרשים. אני מאחל בהצלחה רבה לעולים לגמר. לשלב הגמר עלו 10 תלמידים. אחרי קרב צמוד ומותח נשארה השאלה האחרונה שתכריע מי יהיה המנצח. שאלת המקום הראשון והשני, מדוע חשוב לא להשליך מגבוני בד לאסלה? זה עושה סתימה וקשה לפתוח את זה וזה גם עולה המון כסף. תשובה מלאה, כל הכבוד, מקום ראשון. ובמקום הראשון תלמוד תורה פרי מגדים פתח תקווה, איתמר פיק, בוא אלינו. זוכה באופניים. זה דברים שלא היו במגזר החרדי לפני שהתוכנית נכנסה לבתי הספר. ייתכן והיו, אבל לא בהטמעות כאלה שזה נכנס פנימה לכל תלמיד ברמה אישית שהוא יודע מה זה לחסוך במים, לסגור את הברז בזמן צחצוח השיניים. מה בעיקר אתה זוכר מכל התוכנית שלנו? איזה נושא בעיקר הדגשנו עליו? זכיתי באופניים. זכית באופניים.